בוא נגיד בוקר טוב לשר החוץ ולראש הממשלה החליפי, מר יאיר לפיד, אדוני. בוקר טוב. אתמול מפרסם גלעד צביק אצלנו בעכשיו 14 בתוכנית של יעקב ברדוגו את יומן הפגישות שלך משישה החודשים הראשונים לכהונתך. מה אומר ומה אגיד? כמעט נפלתי מהכיסא. 30 פגישות עם עיתונאים קיימת בחצי השנה הזאת. 30, אדוני, אני חוזר, 30 פגישות עם עיתונאים. לדעתי פגשת יותר עיתונאים בחצי שנה מאשר נתניהו ב-12 שנות שלטון. ונתניהו עומד למשפט על סיקור אוהד, אה? איזו מציאות עקומה בישלתם לנו, אתה וחבריך, עקומה ועגומה. עזוב את זה, זה לא מעניין. מה שאותי עניין לגלות הוא שאינך מתחיל את יום העבודה שלך לפני 10 בבוקר, ושבמרבית ימות השבוע אתה עובד 4 שעות, לפעמים פחות. יש ימים בהם אתה מתייצב למשרד בתפקידך כמספר 2 במדינת ישראל, ב-2 בצהריים, לפעמים ב-5 אחר הצהריים. פגישה עם נועה תשבי נרשם שם. יום עבודה שמתחיל ב-5 אחר הצהריים בפגישה עם נועה תשבי. אין מה לומר, שיחקת אותה בחיים, לפיד. באנו לעבוד, לפיד, אה? באת לעבוד. בטלן, עצלן ומפונק שאתה. באת לעבוד. על מי אתה בא לעבוד? עלינו. ציוץ בטוויטר אינו עבודה. גם לא פוסט בפייסבוק. אדוני, לבדיחה שהיא נוכחותך במשרד החוץ, אי אפשר לקרוא עבודה. אפילו לא אבטלה סמויה. זו כבר אבטלה גלויה. מהמקפצה, מהמקפצה אתה מתבטל עלינו. ולמה ולמי אתה מקדיש את עיקר זמנך כאשר אתה כבר עובד? נו, לפגישות עם עיתונאים ולפגישות עם פעילים פוליטיים. אם אתה עובד במשהו, זה בקידום עצמך, קידום האגו הענק והנפוח הזה שלך לתפקיד ראש הממשלה. רק דבר אחד אני לא מבין, מר לפיד, למה אתה כל כך רוצה להיות ראש ממשלה? כדי שתוכל גם שם להתבטל? למה לך? אחרי מה אתה רודף? אתה הרי לא יודע, לא רוצה ולא יודע ולא מסוגל לעבוד קשה. עזוב אותך, מר לפיד, עזוב אותך מלעבוד. שב בבית, תנוח, תעשה כושר, תטפח את ההופעה החיצונית שלך, תצייץ פה ושם. אנחנו נעבור בלעדיך את היום. זה יהיה רווח מושלם לשני הצדדים. אדוני ראש הממשלה החליפי, אם צפית בדברים האלה, כבר עבדת 2 דקות תמימות. אתה בטח מותש. לך לנוח, לפיד. המדינה תמשיך מצוין בלעדיך. למעשה, לא נרגיש בכלל בחסרונך. לך לנוח, לך לנוח, שלא תתעייף לנו יותר מדי. בוקר טוב, שר החוץ וראש הממשלה החליפי, מר לפיד. תנוח, תנוח. בוקר טוב.